יש לך גינה, אחי, ואתה רוצה לגדל תפוזים בגינה. עץ תפוזים, שיהיה לך תפוזים, שתוכל לבוא, לקטוף, לאכול. יש לך שתי אפשרויות. או שאתה הולך, קונה שתיל של תפוזים, שותל אותו, או שאתה לוקח זרעים, זורע חסה, ואתה צריך לבוא כל יום להשקות. כל יומיים אתה צריך לבוא להשקות. אסור לך שיתייבש. אתה בא משקה, יום אחרי יום, עוד יום אתה בא משקה, ועוד יום אתה בא משקה. אחרי כמה חודשים, העץ מתחיל לגדול. אתה רואה שהוא גודל. ואתה ממשיך להשקות, וממשיך להשקות, והעץ גודל יותר. ומיד אחרי שהוא מביא את הפרי הראשון, הפרי הראשון הוא לא כזה טעים, הוא לא מה-the best. אז מה קורה? או שאנחנו זורקים את הפרי, או שהוא נופל על הרצפה, ואנחנו אוספים וזורקים, לא נוגעים בו, לא אוכלים אותו. אבל הפרי השני שיגדל, אחרי כמה חודשים או אחרי שנה, הוא יהיה מה-the best, ואז אתה תוכל לאכול את הפרי וליהנות מהפרי. אבל אל תשכח שלקח כמה שנים גדל את הפרי הזה, והיית בא כל יום ומשקה ומשקה. ההשקעה זה ההתמדה שלך, ההשקעה זה המשמעת עצמית שלך. כמה שאתה תבוא ותשקה יותר, ותשקיע בעץ יותר, הפירות שלו יצאו יותר טובים. כמה שאתה תשקיע בענף ובמקצוע יותר, ככה אתה בסופו של דבר תהיה מקצוען יותר ותצליח יותר.